כל מי שיש לו איזושהי יוזמה, כמובן שהתאחדות התעשיינים מטבע דברים בתחום התעשייתי, אבל אם זה יזמות בתחומים אחרים, אז נשמח גם לחבר אתכם עם האחרים. בכל מקרה, אני חושב שחשוב לעודד את החדשנות הזאת, ואנחנו נעמיד את עצמנו לרשותכם. אז תודה רבה לכולכם. נעבור לטקס חלוקת הפרסים, ואני רוצה לומר מי חברי ועדת השיפוט. בראש ועדת השיפוט, כפי שכבר אמרתי, עמד מר שרגא ברוש, הוא היה יושב ראש. מהאוניברסיטה היו פרופסור רפי בראל, שהוא איתי מנהל שותף במרכז בנג'יס, פרופסור עמוס דרורי, פרופסור אריה רייכל, שהוא דקן בית ספר לניהול. מהמגזר העסקי היה לנו פרופסור אריה עובדיה, שהוא מנהל שותף בקרן שמרוק ויזם עסקי בעצמו, אנג'ל וכו' וכו', קצרה העירייה. וכנ"ל קצרה העירייה מספר מה שדוקטור יצחק שריר, שהוא איש עסקים, שהוא היה מנכ"ל נילית, ספיאנס ועוד ועוד ועוד. כאן החברים שלו כאן גם מכירים את כל הרקורד העשיר. סייעו לנו בתהליך השיפוט, הם הבטיחו לנו להיות גם בוועדת שיפוט הבאה כבר כחלק אינטגרלי ממנה. זה מר ציון ביטון, שהוא מנהל מתי באר שבע, ומר ארנון קשנסקי, שהוא הנציג של התאחדות התעשיינים בדרום. והוא למעשה כבר עובד איתנו בחיפושים איך לשלב פרויקטים באזור הדרום. היועצים העסקיים שעזרו לנו בתחרות זה היה מר רובי שימי ויוסי שביט, שהוא מנהל הפרויקטים במרכז בנג'יס. היועצים האלה נתמכו על ידי מתי באר שבע, והם יועצים מוכרים על ידי מתי באר שבע, כך שזה היה פעילות שכל הזמן לוותה על ידי המתי, ואנחנו מודים להם על כך. אז נתחיל עם יוסי, תעביר לנו שנראה, שלא ניתן בשמות. נתחיל עם הפרס הראשון, שזה המקום הראשון, זה פיצה קונוס, מר דוד ברנן, אמיר הראש, בנר קריב ודורון גואטה. ואנחנו מזמינים את דוד ברנן, שהיה סטודנט שלי, ואני ראיתי, זה הפיצה, זה אמרנו, תביא פיצה, הוא היה סטודנט שלי, ואני זוכרת את ההתחלה, איך התחלנו, ודוד תגיד שתי מילים, אמרנו לדוד להגיד שתי מילים, הוא היה יושב ראש התאחדות הסטודנטים בספיר, שתי מילים ליושב ראש התאחדות הסטודנטים לא פשוט. נתנו לי 2 דקות, ככה 2 דקות לסכם 6 חודשים ו4 שקופיות, זה די קשה, אני אשתדל. אז בסך הכל טוב, לקחו לי את השקף הראשון, אבנר קריב, אמיר הרוש ודורון גואטה, למעשה ואנוכי כתבנו את התוכנית הזו. המטרה בסך הכל הייתה לבחון את שוק הפיצות בישראל, ואז אמרנו איך אנחנו נקדם את המטרה הזאת. הצטרפנו לבנג'יס, לתחרות, מאפריל בערך עד יולי נערכה, ואנחנו השתמשנו בכל מה שהם הציעו לנו, הן במנחים והן ביועצים. השתדלנו מאוד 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 לקחת את כל הדברים הטובים ולראות איך אנחנו מוציאים מזה את המקסימום. זיהינו במהלך כתיבת התוכנית העסקית שוק שנאמד בכ-320 מיליון ש"ח, מתוכם כ-120 מיליון ש"ח הפיצות הקפואות ברשתות המזון. הפיצה שאנחנו מביאים היא פיצה, תכף אתם תראו, המוצר הזה למעשה כבר כאן בארץ. הפיצה הזאת שאנחנו מביאים למעשה היא פיצה שיכולה גם להיות בשוק הקפוא וגם בשוק החם, זאת אומרת למכור את זה חם ללקוח הסופי. קצת אבני הדרך, באוגוסט, סוף יולי סיימנו את התחרות, לא ידענו עדיין מי זכה. אוגוסט הקמנו את החברה, ספטמבר העסקנו יועץ עסקי, וזה אם אני יכול לתת פה איזשהו טיפ לכל מי שנמצא כאן, הדבר הכי חשוב זה ליווי. כל אחד שיבוא ויגיד אני לא צריך, לא רוצה, לא שמעתי, לא ידעתי, בסוף הוא יגיד חבל שלא אמרתם לי. מכיוון שיש בשוק ובתעשייה בכלל המון פוליטיקה. ואם אתה נמצא עם בן אדם אחד שהוא אומר לך לא, אתה לא תוכל לחזור אליו פעם שנייה, גם אם זה יהיה לא יודע דרך איפה, במיוחד בשוק הקמעונאי. זה מאוד מאוד קשה. העסקנו יועץ עסקי בשם אלי מירון. אלי מירון היה סמנכ"ל סחר שופרסל בשנת 2000 עד 2002, היה גם בקוקה קולה, מנהל שיווק. באוקטובר הבאנו לכאן 2 קונטיינרים לארץ. נובמבר תערוכת ישראפוד, שם גרפנו מחמאות באמת גדולות.
ערוץ 2, ערוץ 1, ערוץ 10, עיתוני מגזינים שדיברו על נושאים של מזון כמובן. בדצמבר החדרנו את המוצר כבר לשוק, ינואר, פברואר מיקמנו עגלות מחירה, חתמנו חוזים עם שופרסל ריבוע כחול, עוד חודש זה יהיה כבר בארץ אחרי פסח, כי זה חמץ כמובן, ובחרנו מפיץ, נקרא קפוזן. כאן סתם נתתי את הדוגמה איך אנחנו עובדים. יש יצרן בספרד, חברת יבוא שזה אנחנו, קונין ישראל בע"מ, בארץ. אנחנו מוכרים ישירות לעגלות המחירה שלנו, רשתות שיווק, מרלוג, מי שיש להם מרכז לוגיסטי זה שופרסל וריבוע כחול, חברת הפצה קפוזן שמפיצה לרשת רביעית, מקולות מיני מרקטים, רשתות ופיצריות, כולם לצרכן הסופי. ובאמת שאני אומר, בסך הכל עשינו את הכל בעזרת בנג'יס, בעזרת התוכנית הזאת. תודתי נתונה להם כמובן, ואני מאחל לתוכנית המון הצלחה עכשיו שרבקה, פרופסור רבקה קמי הצטרפה. וזהו, ואני מקווה לראות אתכם כאן בשנה הבאה מצליחים, עושים מיזם משלכם ותאחלו לי הצלחה. לנו. תודה. תודה רבה. אני שם בבאנר עדיין. אבנר, תורש כמו אבנר. יאללה, תודה. מה? בבקשה, בואו חבר'ה. בוא, אמיר, בוא. מה? זה פסח, אנחנו כבר ניקינו והכל, אני רואה אותך, אתה שומר, אז זה לא הגיע. אוקיי, טוב, אתם תישארו שם ואני אדבר מפה. עמוס.